כשאנחנו אומרים צדיק יסוד עולם, היסוד זה מידת העמידה המשפיעה. שמה הצדיק משפיע? על המלכות? למלכות, כן. המלכות זה נשמות ישראל. מה הצדיק משפיע לנשמות ישראל? חוכמה, תורה. הוא מלמד אותנו תורה. משה קיבל תורה מסיני ושרה. יהושע, לעם ישראל. היסוד זה להמשיך את חוכמת התורה, לגלות את החוכמה, את התורה, את ההנהגה של השם, את הסודות של התורה. כל צדיק וצדיק, לפי הבחינה שלו, מגלה את התורה לעם ישראל. היו זה קרא עקב היו? לא, יוד בא עקב. יוד בא. ויעקב מאיר את היוד בא עקב. וידו אוחזת בעקב. מה זה ידו? יודו. החוכמה של הצדיק אוחזת בעקב עשיו. שעקב עשיו זה עקבתא דמשיחא, שגלות עשיו מתגברת. ואז היוד של הצדיק מאירה שמה. תופס אותו. כמו יוסף. כן, כן. אבל יש קשר בין משה רבנו ליוסף. ויקח משה את עצמות יוסף. אומר לנו המלך, שמה זה עצמות יוסף? העצמיות של יוסף. משה התקשר עם העצמיות של יוסף. הניסים וכל יציאת מצרים היה בכוח עם משה ויוסף ביחד. יוסף, משה רבנו היה צריך את יוסף. ולמה? מה עומק הדבר שהוא היה צריך? היוסף הוא היסוד. אז אמרנו, הוא ממשיך את החוכמה. היוד הוא הסוד של היוד, כי כל צדיק הוא נקרא הסוד של היוד. מה הכוונה שהוא הסוד של היוד? הוא מכיל את החוכמה בתוכו, והוא מעביר את זה לעם ישראל. כמו משה בהר סיני. איפה משה נמצא? במים. לא, בספירות. בדעת. עכשיו, הדעת זה קו ישר, אבל למעלה. משה זה דעת כל כך גדולה, שהוא לא יכול להעיר ישירות לעם ישראל. מצד מה הוא לא יכול? הוא גבוה מאוד. משה רבנו קיבל תורה מסיני, קרן אור פניו, פחדו לראות אותו. קשה לו. מה הוא צריך? הוא צריך את הקו הזה שיהיה צדיק, שיעיר, יקבל את התורה של משה ויעיר את זה לעם ישראל. וזה היסוד. אז יש את הצדיק שבדעת גבוה גבוה, זה אותו יוד אבל גבוה, ויוסף זה הצמצום, לכן משה רבנו היה צריך להתחבר עם יוסף כדי להעיר לנשמות ישראל. איך רחמים כאילו זה שילוב של חסד וגבורה? כלומר, איך זה מתקשר לכאורה? לכאורה שזה נראה יותר מהמטה של החסדים יותר, ואין לו קשר לכאורה לגבורה. איך זה, איך כאילו השילוב יצר רחמים? וגם יש בחינה, יש בחינה, הרחמים נוטה לימין, לכן יהיו כל פנותיך לימין, יש נטייה ברחמים לימין, אבל רחמים הם חייבים את הגבורה, לשלב את הגבורה, למה? כי עמידת החסדים זה להשפיע חסדים, בלי גבול, בלי צמצום. רחמים זה הבן אומר שצריך לדעת איך לרחם, הרחמים זה השפעת החסדים במידה הנכונה. אם אתה רואה בן אדם רעב, דוגמה, תיתן לו, תאכיל אותו עכשיו אוכל בלי הגבלה, בסופו של דבר תזיק לו, נכון? אז מידת החסדים זה להשפיע לו את האוכל. הגבול לצמצם את זה, שמשתתפת עם החסדים, זה המידה האמצעית שנקראת רחמים. לכן הרחמים זה שילוב של החסדים והגבורות. ההשפעה וההגבלה של ההשפעה שתהיה במידה הנכונה. הגבלה של הזמן, שכמו בריאה, שכל דבר צריך לזמן. זה יכול, לא, זה יכול להיות הגבלה בזמן, זה יכול להיות הגבלה בכמות, בשיעורים, זה תלוי באיזה עניין. אנחנו לומדים, מדברים, זה לפי העניין. הרגע יכול להסביר איך נסח בעוד יוצא יסוד? הרגע יכול להסביר איך נסח בעוד? אני מסביר, זה לא מתחיל ממצא, זה מתחיל מאיזשהו נקודה. הדעת, הוא מכיל את החוכמה ואת הבינה, נכון? כי הוא הממוצע, הממזג את החוכמה והבינה. לכן הדעת זה החוכמה, אבל היא חוכמה במקום גבוה. במקום גבוה. זאת אומרת, היא נותן לחוכמה או שזה ממש החוכמה? זה כמו התפארת שנתן לחסד או שלא קשור? לא, זה לא משנה כרגע הנקודה הזאת. לאו דווקא, לאו דווקא. אלא הדעת היא מכילה
הדת מכילה את החוכמה עם הבינה. כוח המחשבה נחשב, אדם חושב, ידעו גם חוכמה וגם בינה. זאת המחשבה היא בעצם שילוב של החוכמה והבינה. כמו שכתוב בספרים, החוכמה זה ההתנוצצות הראשונה, הבינה זה ההתבוננות בהתנוצצות, ולהתחיל לנתח ולבנות בניין מתוך זה. המשתף את שני הגורמים האלה ביחד זה נקרא דעת. הדעת זה למעשה התוצאה של החוכמה והבינה, זה דבר אחד. דבר נוסף, הדעת יש בה את הבחינה להוריד ולהמשיך את החוכמה, את המחשבה, למקומות יותר נמוכים. למה הדבר דומה? למשל, יש צדיק שיש לו השגות מאוד גבוהות, עכשיו בא אליו תלמיד לקבל איזושהי הבנה בתורה. עכשיו, הצדיק יודע אם אני אלמד אותו לפי מה שאני משיג בנושא הזה שהוא שאל, הוא לא יבין כלום. מה הוא צריך? לצמצם את החוכמה הזאת, להוריד את זה להבנת התלמיד. זה הדעת. הדעת זה להמשיך את זה למקום יותר נמוך. זה בחינה אחת של צמצום החוכמה. יש עוד בחינה אחת של צמצום החוכמה, עוד הבנה בצמצום החוכמה. נשים לב שיש באיזה תופעה פילית, אנחנו רגילים לזה, אנחנו לא שמים לב. המחשבה של האדם הרבה פעמים על מה היא פועלת? על ההרגשה של האדם, נכון? המחשבה, המוח פועל על הלב. זה, לכאורה זה לא דבר פשוט. למה? המחשבה זה מהות מסוימת. איזה אור רוחני מסוים שנקרא כוח המחשבה. הלב ומה שקורה בלב זה בכלל שונה במהותו. הרגשה שונה מאוד מאוד במהותה מהמחשבה. זה שתי בחינות לגמרי שונות, המחשבה וההרגשה. נכון? ובאמת זה נובע גם משתי אורות רוחניים שונים. זה נקרא אור הנשמה, זה נקרא אור הרוח. זה שתיים. איך המחשבה משפיעה על הלב? יש פה איזו חוליה מחברת ביניהם, וזה הדעת. הבחינה של הדעת. לכן, וזה סוד הגרון באדם. לכן הגרון זה כמו צינור, שמה הוא עושה? מעביר את האור, את המחשבה, לחזה, שזה עיקרו, זה הלב. צריך כמו איזה צמצום כזה, איזו פעולה מיוחדת, שזה נקרא פעולת הדעת, ואז היא מעבירה את זה ללב. לכן, הדעת היא מכילה את החוכמה, אבל היא מכילה את החוכמה במקום גבוה. כי זה בראש, באזור הזה, לא משנה, אבל זה בחלק הראש. וצריך להוריד, הדעת בעצם רוצה להוריד את החוכמה למקומות יותר נמוכים, להבנות יותר נמוכות. דרגה אחת שהיא יורדת, הדעת, לאן היא יורדת, דרגה אחת היא יורדת? לתפארת. לתפארת. אחר כך היא יורדת עוד צמצום. ליסוד. זה נקרא הקו האמצעי, דעת, תפארת, יסוד. זה שלוש דרגות של צמצום המחשבה כדי להמשיך את זה בעצם לכל העולם. היום אנחנו לא יכולים לקבל את הדעת כפי שהיא נמצאת במקומה האמיתי הדעת. חייב להיות צמצומים, הגבלות, ירידות. החוכמות הכי גדולות הן נמצאות במקרה הטוב ביסוד. בתפארת אנחנו לא יכולים לקבל, כל שכן בדעת. לעתיד לבוא, מה שאנחנו לומדים עכשיו, ואנחנו לומדים אותו עכשיו עם לבושים נמוכים של העולם הזה, לעתיד לבוא נשיג את זה בלבושים יותר רוחניים, יותר רוחניים. זה נקרא הקו האמצעי שעולה. עכשיו, כל חוכמה וכל מחשבה תמיד חייבת להיות מורכבת משתי בחינות. חוכמה ובינה. חסד וגבורה זה חוכמה ובינה גם. נצח ועוד זה גם חוכמה ובינה. אז מה ההבדל? ההבדל זה בהתלבשויות, בלבושים שלהם. לכן יש קו שנקרא חוכמה, חסד, נצח. שלוש דרגות. אחר כך בינה, גבורה, עוד. מה שבעצם מתקבל זה השילוב של שני הבחינות תמיד המנוגדות ביחד. וזה, לכן צריך כמה, כל ההדרגתיות הזאת שאנחנו רואים ירידה, כל ההדרגתיות הזאת זה כדי להוריד את החוכמה יותר נמוך, יותר נמוך, לפי המצב של נשמות ישראל. ועד רבה. היום זה להוריד את זה למקומות הכי נמוכים, בעקביים. בסוד עקבתא דמשיחא, זה יוד עקב, יעקב, וידו אוחזת בעקב, עשיו. אבל לעתיד לבוא אנחנו נראה ונשיג שבעצם דווקא התורה שירדה והתלבשה למטה למטה, שורשה הכי גבוה. יותר ויותר גבוה. אנחנו כאילו המלכות, נכון? אחר יצא. אנחנו כאילו המלכות. נשמות ישראל במלכות. הרב גם פעם אמר שתפארת זה יעקב, והיסוד זה יוסף, שהוא רחב לך.
זה קשור לזה, זאת אומרת, שה... כן, כן. כאילו, הצדיק הוא רק ביסוד, לפי זה, מה שאנחנו מקבלים מהצדיק זה רק מהיסוד, כאילו, סתם להבין את זה? כן, כן. לכן הזוהר אומר שבשעה שיוסף לא היה עם, עם האחים, לא יכלו לקבל תורה מיעקב. למה לא? כי יעקב היה בתפארת, הם היו במלכות, לא הייתה חוליה מקשרת. כתוב בזוהר קדוש, הדבר הזה. אבל ככל שהצדיק יותר גדול, בדורות שלנו, העניין שלו זה להלביש ולהוריד את התורה יותר ויותר למטה, לגלות אותה יותר ויותר במקומות נמוכים. ואז, כשהוא מגלה במקומות נמוכים, דווקא על הצינור הזה מתלבש התורה הכי גבוהה. זה הסוד של פורים. וכשאנו קושייה, זה... אני לא יודע אם אתם שמעתי, אבל סיפרתי, אז יומיים שלושה הלכתי עם הקושייה הזאת, ולא היה לי שום תירוץ לזה. והשם כנראה ריחם עליי בתפילת שחרית של פורים, אז נתן לי תירוץ הקושייה הזאת. אז סיפרתי את זה בפורים. אז בפשטות, השאלה היא פשוטה. רבנו אריק אומר שלמגילה קוראים שלוש שמות. במגילה עצמה כתוב שתי שמות. ספר ואיגרת. וחכמים קראו לזה עוד שם, מגילה. מה אנחנו מברכים? שגדלנו, ציוונו על מקרא מגילה. אתה רואה שזה שם של, התור, של חכמים, מגילה. אז רבנו אריק הקדוש אומר, יש לה שלוש שמות. ספר, איגרת ומגילה. אז הוא אומר רבנו אריק, ספר זה התורה שבכתב שיש במגילה. ומאיפה רואים שיש, בפשט איפה רואים שיש ספר, דיני ספר תורה במגילה? הגמרא אומרת. כף גביר, כסרטוט וכל. שצריכה סרטוט כספר תורה. הכתב שלה זה כספר תורה, וכן הלאה. איגרת זה התורה שבעל פה, יש הרבה הלכות של בתורה שבעל פה שנלמדות מהמגילה. אז זה נקרא ספר על צד התורה שבכתב. נקרא איגרת על צד התורה שבעל פה. אז מה זה מגילה? אז מה זה מגילה? המגילה זה התורה של הצדיק שיורדת למטה למטה. זה התורה, תורה חדשה אמיתית אצל. זה הסיפור המעשיות של רבנו. זה השלוש בחינות. אז בגלל שהיה את הצד הזה להעיר עד למטה למטה, שאומר רבנו אריק, ואור המגילה, אור פורים, אור המגילה ירד עד עולם, עד סוף, עד עולם העשייה. דווקא בגלל שזה ירד, זה מאוד מעניין הדבר הזה, דווקא בגלל שזה ירד למטה למטה, זה יכל לגלות יותר מלמעלה למעלה. יותר מהתורה שבכתב, יותר מהתורה שבעל פה זה גילה. זה כתוב ברבנו אריק כתב. זה בכוונות של פורים, זה גילה משורשי הכתר העליון ביותר. העיקר, אבל לגמרי מה שאתה שאלת את זה, הנקודה היא שהחוכמה יורדת ומתלבשת בלבושים. זה למעשה זה כל סוד הבריאה, בריאת העולם. כל פעם מתלבשת בעוד לבוש, בעוד לבוש. למשל, דוגמה, כל המשניות זה לבושים. מה למה? מה אנחנו לומדים במשנה? שור שנגח את הפרה ונמצא וברא בצידה. ממתי קוראים הכהנים, מתי קוראים שמה בערבית? לאן הגיעו לכהנים ואוכלים בתרומתם? זה הגמרא מתרצת את הפשט. אומרים המקובלים, כל מילה שם זה סודות עולם האצילות. ועוד יותר למעלה מעולם האצילות. כל מילה שם. מי זה הפרה הזאת? למדנו פעם איזו סוגיה. שור, שמעתם איזו סוגיה? שור שדחף את חברו לבור, מי חייב? מה זה חברו? יש השורים האלה חברים, אז יש מחלוקת חכמים ורבי נתן בבבא קמא. מי חייב בזה? אז מי זה השור הזה? מי זה החבר שלו? מה זה הבור הזה? משיח בן דוד, משיח בן יוסף, שבחור שורו אדר לו. אז השור זה משיח בן יוסף, דוחף את חברו. יכול נלחם כנגד בחינות משיח בן דוד. מי יודע ללמד זכות על זה? רבי נתן, הגמרא אומרת. למה רבי נתן? חכמים חולקים על רבי נתן. עכשיו הגמרא אומרת. הגמרא אומרת שחכמים חולקים על רבי נתן. שואלת הגמרא כמו מי ההלכה? כלומר, מה השאלה? רבים ויחיד, הלכה כרבים. אומרת לא, פה הלכה כרבי נתן. למה? רבי נתן, אב בית דין אבה ונחית לאום הגדדינה. אתה מבין? רבי נתן, אתה רואה, אב בית דין, מה זה אב בית דין? שמה, הוא יורד לעומק הדינים, להמתיק את הדינים רבי נתן. אב בית דין, אב זה חוכמה, בית דין זה מקום הדינים, אז הוא ממשיך חוכמה למקום הדינים. אז כתוב בספרים. אבל מה באמת? אבל יש תורה שלמה של פשט. באמת, יש פה שור, יש פה דחיפת שור,
מי חייב בנזיקין, מי צריך כמה כסף לשלם, איך לשלם, כן הלאה. השורש של כל סיפור הזה, הוא רוחני מאוד, הוא עליון מאוד. ויש לזה עוד יותר רוחני, ועוד יותר רוחני. זה נקרא התלבשות. החוכמה מכל הזמן מתלבשת, מדרגה לדרגה, ממקום למקום. זה הסוד, תמיד, זה הסוד של הקו האמצעי. זה הסוד, הדת. הדת של עם ישראל זה שמה. מה זה דת? דת תפארת. דת תפארת, יסוד, דתי. דעת תפארת יסוד. זה סוד ההתלבשות, ממדרגה למדרגה. רב, יש לי איזו שאלה שאני כבר מסתובב איתה כמה שנים, ואני לא פותח גמרא, כאילו לא יוצא לי לשבת, אני רק שומע את המשפט הזה, שתיים מוחזים בתלית, לא מחצה שני ומחצה שלי. מה נסגר בסוף כאן? כי באמת מצאתי איזה סימוך מהתורה שאפשר למצוא עוד הסדר. כי אני כל הזמן תופס את זה לגבי בית המקדש. שהמוסלמים, לדוגמה, אומרים שחצייה שלי, ואנחנו אומרים גם חצייה שלי. אז אני רוצה לדעת מה מסתיים בסוף הגמרא. לא, הגמרא אומרת, שניים אוחזים בטלית, זה אומר כולה שלי, זה אומר כולה שלי. כן. זה מה, כן, כן, כן. השורש של זה, זה שאמרתי, כדומה אני שאלתי זה מהרב ברמן, שהטלית זה סוד לוחות הברית, הקדוש ברוך הוא תפס את זה בצד אחד, משה רבנו תפס את זה אחד. וכל אחד יתווכח של מי זה. לא יודע מה זה שלי, ודאי שזה שלי. משה רבנו אמר לו, אחרי שנתת, זה שלי, שלנו כבר. אז זה היה ויכוח בין הקדוש ברוך הוא לבין משה רבנו. אז לזה שהתכוונת? לא, אני רוצה לדעת מה הסוף כדי לקשר את זה לבית המקדש. עכשיו, יש כתוב שאברהם אבינו ימלוט. אולי זה דרך לסדר את העניין הזה, כי לא חייב. אברהם אבינו אמר ללוט, תימין והסמילה, תסמיל והימין. לא, תימין הסמילה. אסמיר, אסמה, אילה. אם תסמיר, אם תסמיר. תימין, לא, אם תסמיר לימין. אם תלך לשמאל, אני אלך לימין. אז עכשיו לגבי בית המקדש, הרי הקדוש ברוך הוא נמצא בכל מקום. אין איזה מקום ספציפי, איפה שאפשר לבנות לו בית למעשה בכל מקום. אני אומר, סתם לדוגמה, אי אפשר להזיז דווקא את המיקום של הר הבית כדי שלא ליצור מלחמה, להזיז אותו למקום אחר, כי הברכה תעבור איתנו לכל מקום שאנחנו נעבור ממילא. במיוחד אם נברח מהמריבה. ואני אתבלנתי לך משהו. קודם כל זה שימון בן זהרי, רפואת הנפש ורפואת הזו. אמן. אני רוצה להגיד לך משהו. אתה חושב שיש לנו בעיה עם הערבים? לא. יש לנו בעיה עם עצמנו. לא, יש לנו בעיה עם הקדוש ברוך הוא. תסתדר איתו. וכמו שאתה תגיד, יש שם כמה פרות, אתה מבין, רואות שם. שואלים. נכון. זה לא, אין לנו בעיה עם הערבים. תסתדר עם הקדוש ברוך הוא. אני כאילו אגיד לערבים, תלכו. והם ילכו. והוא יוריד את בית המקדש, זה לא... כתוב בפורים שיצאנו שיש עם אחד, זר ומפורד בין העמים. מפוזר ומפורד בין העמים. מפוזר ומפורד בין העמים. אז הבעיה שלנו זה עם הקדוש ברוך הוא בינינו לבין עצמנו. בסדר, אוקיי. זה, אתה יודע שזה חשוב, זה וזה, ואבא עתליה. ומי שאמר לי דבר מזה, הקדוש ברוך הוא הכביח במילה הזאת, אתה אומר לשון הרע לעם ישראל. להגיד עם אחד. עם אחד, כן. הוא כבר גילה את סוד האחדות. אה, יפה. עכשיו, הרב, יכול להיות איזה דבר, אומרים שבאמת לא רק את חושך בדיוק במצרים, זה רק בורא למוציא חמה, מן הפתיקה, רק כזה ריבוי אור כזה, וכולם יהיו עושים דברים אותו רגע, יש איזה סברה או שזה... כן, כן, זה, יש מדרש, יש את, מה אומרת? החושך שהיה במצרים כאין חושך, המדרש, כאין חושך של מעלה, שנאמר ויש את חושך סתרות. אז המסבירים, המקובלים מסבירים, שזה סוד האור הגנוז. החושך של מצרים זה האור הגנוז. שאי אפשר בכלל לקבל אותו, אז זה מסתבר. אבל כתוב לכל ישראל אור במושבותם, לעם ישראל כן יהיו אור גדול. אז מה עומק הדבר? למה לעם ישראל יהיו אור ולמצרים לא? והרבה מבני ישראל גם מתו בהם, מכת חושך. אז זאת אומרת שרואים שגם בבני ישראל לא כולם יכלו לקבל את האור הגנוז. כן. העיקר זה היה לפי העבודה של האמונה והרצונות של נשמות ישראל. מי שחיפש את האמונה, ורצה להתחזק, לא משנה הצליח או לא הצליח, כי יש ראיה שהרוב לא הצליחו. 80%? לא, אלה שכן קיבלו את האור. לא אלה שמתו. אני אומר, אלה שנשארו חיים, גם רובם לא הצליחו לקבל, לא הצליחו לתקן את עצמם ולזכך את עצמם. יש ראיה לזה, לא כרגע, אבל יש לזה ראיה.
ואף על פי כן זכו לקבל את הסוד האור הגנוז. הוא יכול, יכול, ישראל, יכול בני ישראל אור במשבותם. אף על פי שלא לא זכו לתקן את עצמם. אז למה הם זכו? תשתה לשמש שעברו גם במצרות. לא, לא חשוב, לא משנה, רגע, אפשר להעריך פה עוד הרבה. רק להביא נקודה אחת, לא, להביא נקודה. למה הם כן זכו לקבל? אם הם לא, אם הם לא תקנו את עצמם, למה הם זכו לקבל? כי הם רצו לתקן את עצמם. הם הרצון? הם רצון. היה להם רצון ואמונה, התחברות עם משה רבנו, לכן הם יכלו לקבל את האור הגנוז. ואלה שלא האמינו במשה רבנו, ולא חיפשו את ההתחזקות, אז זה אלה שמתו במכת חושך. המדרש אומר שהיו שני סוגים שמתו במכת חושך. כאלה שהתייאשו כבר מהגאולה, וכאלה שבטחו באדונים המצרים שלהם, פטרונים המצרים שלהם, ככה לשון המדרש. זה שתי סוגים של פגם האמונה. שתי בחינות בפגם האמונה. התייאשו, יהודי שמתייאש מן הרחמים, זה הפגם הכי קשה באמונה. מה? לא, בסדר, אני לא יודע אף אחד, אמון את הדבר. אז ברגע שיהודי מתייאש, זה פגם מאוד גדול באמונה, זה דבר אחד. הדבר השני, הקבוצה, המין השני, מה הם היו? שבטחו באדוניהם המצרים. הביטחון באדוניהם המצרים, יהודי שם ביטחונו בבשר ודם, כל שכן גוי, זה הפגם השני של האמונה. בגלל שתי הפגמים האלה באמונה, הם לא יכלו לצאת ממצרים.